שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שתרגלנו קצת, הגיע הזמן להמשיך עם התיאוריה. ועכשיו המטרה שלנו, למצוא את המימד של מרחב הסכום U ועוד W. אז בואו נתחיל. כהרגלנו התזכורת, יש לנו V, מרחב וקטורי נוצר סופית, בסיס היא קבוצה בלתי תלויה לינארית שפורסת את V, מספר האיברים בבסיס זה המימד, ונקרא DIM V. ראינו, שאם יש לי שני תתי-מרחבים U ו-W ב-V, גם הסכום U ועוד W הוא תת-מרחב של V. אם הוא תת-מרחב, כנראה יש לו בסיס ויש לו מימד. אנחנו רוצים למצוא את המימד של מרחב הסכום. למה יש שווה D של U ועוד W? רגע, בשביל למצוא מימד, אנחנו צריכים למצוא בסיס. שיהיה לנו בסיס ונוכל לספור. רגע, אבל בשביל בסיס, אנחנו צריכים להתחיל מקבוצה פורסת של U ועוד W. ובזה עוסק השיעור הזה. אנחנו נראה איך אפשר למצוא בסיס למרחב U ועוד W. תחילה נמצא קבוצה פורסת, ומשם זה יהיה כבר קל. קבוצה פורסת, אנחנו יודעים להפוך לבסיס. אז בואו נראה את המשפט. V מרחב וקטורי מעל שדה F, ויש לי שני תתי מרחבים U ו-W בתוך V. יש לי B בסיס של U, ויש לי s בסיס של w. הטענה אומרת, היי, hey, מה האוטובוס הזה עושה פה? ש-b איחוד s, איחוד הקבוצות, יהיה קבוצה פורסת של u ועוד w. נכון, b איחוד s ולא בס, זה לא אוטובוס, זה נראה כמו אוטובוס, אבל זה לא. תזכרו, האוטובוס זה איחוד הקבוצות, בסיס של u ובסיס של w. טוב, בואו נוכיח. אז תחילה נסמן ב-B כ-U1 עד UK את הבסיס של U, ואותו דבר נעשה עמדה עם S, S יהיה W1 עד WM, הבסיס של W. עכשיו אנחנו רוצים לקחת וקטור V שנמצא ב-U ועוד W, ואנחנו צריכים להראות ש-V הוא צירוף לינארי של הוקטורים באוטובוס, ב-B איחוד S. למה? כי זה יגיד לנו שאיחוד הקבוצות, הקבוצה החדשה b איחוד s, כלומר כל הוקטורים של b ביחד עם כל הוקטורים של s, הם קבוצה פורסת למרחב הסכום. אז הנה אני לוקחת v במרחב u ועוד w, מהגדרת הסכום אני יודעת שv שווה לאיזשהו u קטן ועוד w קטן. מי זה U ו-W? נכון, U קטן נמצא ב-U ו-W קטן נמצא ב-W גדול. למה? ככה מוגדר הסכום. עכשיו, אנחנו יודעים ש-B ו-S הם בסיסים. אם הם בסיסים, הם קבוצות פורסות של המרחבים שלהם, וזה אומר שאני יכולה למצוא סקלרים. Alpha 1 עד Alpha K, Beta 1 עד Beta M בשדה, כך שאני יכולה לכתוב את U באמצעות u1 עד uk עם אסקלארים אלפא 1 עד אלפא k, זוכרים? בסיס פורס, אם הוא פורס כל וקטור הוא צירוף לינארי שלהם, אז כתבתי את u כצירוף לינארי של ה-uים. באותו אופן, w נמצא ב-w גדול, s בסיס ל-w, אז אני יכולה לכתוב את ה-w הקטן כצירוף לינארי של אברי בסיס של w. ביטא 1 w1 ועוד ביטא m wm. את זה אני יודעת כבר. עכשיו, מה אנחנו מקבלים? בואו ניקח את v, זוכרים? v שווה ל-u ועוד w. לכן, אם v שווה ל-u ועוד w, מה אני אעשה עכשיו? מה נשאר לי לעשות בעצם? להציב את u ו-w. נציב את u ו-w, alpha 1 u1 ועוד alpha k U K, ועוד ביטא 1 w1, ביטא m w. M. וכדולמדה אומר שסיימנו. בטח שסיימנו, כי מה עשינו? כתבנו את v כצירוף לינארי של הוקטורים בקבוצה b ובקבוצה s, וזה מה שהיה צריך לעשות. בואו נראה דוגמה. נתונים שני תתי מרחבים של r4. u שהוא הספן של שלושה וקטורים ב-r4 ו-w שהוא הספן של שני וקטורים ב-r4. אנחנו רוצים לדעת האם הוקטור 0, 1, מינוס 1, 8 שייך ל-u ועוד w. לפי המשפט שראינו, מה אנחנו צריכים לעשות? אם הוא באמת שייך, הוא יהיה צירוף לינארי של איחוד שתי הקבוצות הפורסות, כלומר, הוא יהיה צירוף לינארי של 1, 2, 3, 4, 5 הווקטורים הנתונים. נכון, במשפט צריך בסיס. גדולמדר אומר לנו שבמשפט היה כתוב שצריך לקחת שני בסיסים. נכון, אם יש לנו קבוצה פורסת, היא כבר מכילה בסיס. שתי הקבוצות האלה פורסות, הראשונה את U, השנייה את W, הן מכילות בסיסים, מותר לנו לעבוד עם קבוצה פורסת. אז בואו נעבוד. אנחנו רוצים לכתוב, לקחת סקלרים, אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3, בטא 1, בטא 2, חמישה סקלרים כי יש חמישה וקטורים, כך ש... 0, 1, מינוס 1, 8, יהיה שווה אלפא 1 כפול הראשון, ועוד אלפא 2 כפול השני, ועוד אלפא 3 כפול השלישי, ועוד בטא 1 כפול הרביעי, ועוד בטא 2 כפול החמישי. ושימו לב, לקחתי אותיות שונות למרחבים השונים, שאני לא אתבלבל ואני לא אשכח. האלפות כופלות את הוקטורים של U, הבטות כופלות את הווקטורים של W, שאני אדע כל הזמן מי שייך לאן. זה רק מנוחות, לא חובה. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק האם למערכת יש פתרון. אם למערכת יש פתרון, זה אומר ש-0,1 מינוס 1,8 הוא צירוף לינארי של איחוד הקבוצות הפורסות, ולכן לפי המשפט הוא במרחב הסכום. ואם למערכת אין פתרון, הוא לא צירוף לינארי שלהם, הוא לא נמצא במרחב הסכום. אז בואו נראה מה יוצא. נדרג את מטריצת המקדמים המורחבת, יש לנו חמישה נעלמים, יש לנו ארבעה רכיבים כי אנחנו ב-R4, קיבלנו מטריצה 4 על 5, והעמודה B המתאימה עם הוקטור 0, 1, מינוס 1, 8. בואו נדרג ונראה מה יוצא. אחרי הדירוג קיבלנו שלמערכת יש פתרון, קיבלנו שהדרגה של A, שווה לדרגה של a,b, ולכן למערכת יש פתרון. ואם למערכת יש פתרון, מה אני מסיקה מזה? שהווקטור 0, 1, מינוס 1, 8, אכן שייך ל-u ועוד w. בשביל לענות אם הוא שייך או לא שייך, לא באמת צריך לפתור את המערכת, רק לקבוע שלמערכת יש פתרון. ואכן קיבלנו שיש פתרון. עכשיו, בסעיף ב' אומרים לי, רגע, תמצאי לי u קטן ב-u ותמצאי w קטן ב-w, כך ש-0, 1, מינוס 1, 8 שנמצא במרחב הסכום, יהיה שווה ל-u קטן ועוד w. כלומר, תמצאי את הפירוק לסכום של 1 מ-u ואחד מ-w. אהה, בשביל זה אנחנו כבר צריכים לפתור את המערכת עד הסוף. תחילה, אנחנו רוצים שיהיה לנו קל לפתור. לכן, בואו נמשיך לעבוד עוד טיפ-טיפה עם המטריצה ונדרג לקנונית. ואז המשוואות יצאו לנו יותר קלות, כי כמו שאתם רואים, יש פה הרבה משוואות, הרבה נעלמים, רוצים שיהיה לנו קל. נמשיך לעבוד עוד טיפה עם המטריצה. אז הנה, ניקח את הדירוג כמו שהיה, ונמשיך לדרג לקנונית, ואנחנו מקבלים את המטריצה הבאה, שעכשיו היא קנונית. בואו נרשום את המשוואות המתאימות. אלפא 1 מינוס 3, אלפא 3, 3 שווה ל-2, אלפא 2 ועוד אלפא 3 שווה למינוס 1, ביתא 1 שווה ל-1, ביתא 2 שווה ל-3. מה אנחנו מקבלים פתרון כללי? אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3, ביתא 1, ביתא 2 שווה ל-2 ועוד 3, אלפא 3, מינוס 1, מינוס אלפא 3, אלפא 3, 1 ו-3. סיימנו לפתור. עכשיו, אנחנו רוצים למצוא U ו-W מתאימים, ולכן ניקח פתרון פרטי למערכת, למשל כש-Alpha 3 שווה ל-0. מה אנחנו נקבל? נציב פה 0, נקבל 2, מינוס 1, 0, 1, 3. עכשיו שאנחנו יודעים מי הם Alpha 1, 2, 3 ו-B1 ו-2, נוכל למצוא את ה-U הקטן ואת ה-W. בואו נחזור חזרה למשוואות שלנו. ונציב את הפתרון, 0, 1 מינוס 1, 8 שווה, אלפא 1 כפול הראשון, אבל אלפא 1 זה 2. ועוד אלפא 2 כפול השני, אבל אלפא 2 זה מינוס 1, וכן הלאה. ועוד, 0 פעמים השלישי, פעם אחת הרביעי, שלוש פעמים, החמישי. זה מה שמקבלים כשפותרים את המערכת. עכשיו, זכרו, בגלל זה הלכנו עם אלפאות של U והבטות של W. הנה, החלק הזה זה U. אלה היו הוקטורים שבאו מ-U, כי זו הקבוצה הפורסת של U, ואלה הגיעו מ-W, ולכן זה ה-W הקטן וזה ה-U הקטן. נעשה את כל החשבון ביחד, ומה נקבל? ש-0, 1 מינוס 1, 8 שווה ל-1, מינוס 2, מינוס 7, 5, זה ה-U הקטן שנמצא ב-U, ועוד 1, 3, 6, 3, זה ה-W הקטן שנמצא ב-W. עכשיו, שימו לב, עבור אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3, קיבלנו אינסוף פתרונות. זה אומר שיש לי אינסוף אופציות לקבל את הוקטור U. מה זה אומר לנו? אם יש לנו אינסוף פתרונות, זה אומר שהקבוצה הפורסת עבור המרחב U, כלומר 1, 1 מינוס 1, 2, 3, 4, 5, מינוס 1, 0, 1, 8, מינוס 7, היא תלויה לינארית ולא מהווה בסיס ל-U. אבל, עבור הוקטור w קיבלנו פתרון יחיד, בטא 1 שווה 1, בטא 2 שווה 3, ולכן הקבוצה הפורסת של w היא גם בלתי תלויה וכן מהווה בסיס. שימו לב איך אנחנו מסיקים דברים מתוך התוצאות שקיבלנו. זהו חברים, סיימנו להפעם, בשיעור הבא נראה את ההוכחה איך מוצאים מימד למרחב u ועוד w. תודה רבה לכם.